מכובדי ראש הממשלה נפתלי בנט, חברי חברי הכנסת, אתחיל ואציין כי אני מעריך את הגעתך אלינו לוועדת החוץ והביטחון. אני מודע לכך שאתה נמצא בתקופה לא פשוטה, הן מבחינה ביטחונית והן מבחינה פוליטית, ועם זאת אתה מבין את החשיבות ולהופיע בפנינו, ואני מוכרח להגיד בכל רם ולפרוטוקול שלא אנחנו לחצנו לקיום הדיון, אלא אתה ביוזמתך הגעת, אתה מתחייב. מדינת ישראל נמצאת בשלב קריטי מול תוכנית הגרעין האיראנית, ומן הסתם כשהם מסתכלים על התוצאה של המאמצים הרבים שהושקעו, צריך גם לשאול את השאלה איך הגענו למצב הזה. לצד הצלחות מבצעיות ומודיעיניות ומוצאות דופן, נעשו למיטב הבנתי טעויות, בעיקר באי קריאה נכונה של היתרונות והחסרונות, ביציאה בפומבית מן ההסכם למול ממשל אמריקאי נחוש, בדחיפה אובססיבית ליציאה חד צדדית של האמריקאים מההסכם לאחר שנחתם. בהיעדר הסכם טוב שיעצור את תוכנית הגרעין האיראנית, צריך לבנות אלטרנטיבה ושיתוף פעולה בינלאומית על מנת למנוע מהם הגעה לנשק גרעיני. צריך להיות ברור לכולם שאנחנו לא נשלים עם התגרענות איראן וההשלכות על האזור והעולם כולו. לצד האיומים מצד איראן וגרורותיה, אנחנו זוכים לפריחה מדינית וליחסים שהולכים ומשתפרים בעלי בריתנו הישנים והחדשים, מצרים, ירדן, איחוד האמירויות, בחריין ומרוקו. הסגסוג ביחסים, כמו גם חיזוק מעמדנו באירופה, יביאו בסופו של דבר את כולם להכרה שמציאות הסכמית עדיפה על מציאות מלחמתית. אדוני ראש הממשלה, תודה רבה לך על הגעתך. אני מאחל לך ולנו הצלחה ודיון פורה. בוקר טוב ליושב ראש הוועדה, חבר הכנסת רם בן ברק. בוקר טוב לחברי הוועדה. אני שמח להיות כאן היום בפעם השנייה ולהופיע בפניכם חברי ועדת החוץ והביטחון לרגל סיכום שנה ראשונה של הממשלה בראשותי. בדקות הקרובות אני אציג בהרחבה את תמונת המצב המדינית ביטחונית, את האתגרים וגם את ההישגים הלא מבוטלים שהשגנו בממשלה האחרונה, בשנה האחרונה. בראש ובראשונה חשוב לי שכולנו נפנים, השנה הראשונה של הממשלה בראשותי היא השנה השקטה ביותר שחוו תושבי הדרום, תושבי עוטף עזה, שדרות ואשקלון מאז ההתנתקות. שדרגנו את הביטחון ואת החיים של תושבי הדרום והחזרנו את ההרתעה שעבדה בשנים הקודמות. עברנו ממדיניות של הכלה למדיניות של הרתעה, לתגובה תקיפה ולו על בלון בודד אחד. זה הישג אדיר של הממשלה שלנו. המספרים ברורים. ב-2019 נורו 1,291 רקטות מעזה לישראל. ב-2020, 176. ב-2021, עד שומר חומות ובכלל, 3,520. ובשנת 2022, 6 רקטות בלבד. בלי פגיעה, בנפש, בלי פציעה. זה לא מקרה. זו תוצאה של מדיניות חדשה, נחושה וברורה, תקיפות על כל בלון, עמידה נחושה מול סחטנות ואלימות של חמאס. לצד זה, גישה נדיבה מול תושבי עזה. גישה שונה שלא הייתה בעבר. ראינו את השינוי גם במצעד הדגלים. אנחנו לא התקפלנו מול האיומים של חמאס, מול האיומים של הטרוריסטים. קיימנו את המצעד למרות הניסיונות של חמאס לאיים עלינו ולקפל את ישראל פעם נוספת. השנה תקפנו את האויבים שלנו ואנחנו לא משלימים עם ההתעצמות שלהם אלא פועלים. אנחנו תמיד דרוכים כמובן ומערכת הביטחון ערוכה לתרחישים שונים. בגזרה האיראנית, השנה החולפת היא שנת מפנה באסטרטגיה הישראלית למול איראן. אנחנו רואים את העם האיראני האמיץ יוצא לרחובות באיראן ומפגין נגד הדיכוי, העריצות של המשטר, נגד הרעב, נגד השחיתות שפוגעת בהם. אבל אנחנו
אלינו הילוך. מדינת ישראל בשנה האחרונה פועלת מול ראש התמנון האיראני, ולא רק נגד הזרועות של התמנון כפי שנעשה משך העשורים האחרונים. ימי החסינות בהם איראן פוגעת ושוב פוגעת בישראל ומפיצה טרור באמצעות שלוחותיה, הפרוקסיס שלה באזור, אבל היא נשארת בלי פגע, הימים האלה תמו. אנחנו פועלים בכל זמן ובכל מקום ונמשיך בזה. בשנים האחרונות איראן חצתה שורה של קווים אדומים, בראשם באפריל שנה שעברה, כחודשיים לפני הקמת הממשלה שלי, היא חצתה את קו ה-60% העשרת אורניום, בלי שום תגובה נגדית. עולם כמנהגו נהג. ישראל לא יכולה להשלים עם המצב הזה והיא לא תשלים. ביום שישי האחרון פגשתי את מנכ״ל הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, ידידי רפאל גרוסי, ושוחחנו על זה. הוא הגיע לביקור בזק בישראל, עברתי את העמדה של מדינת ישראל, והיא שאנחנו פועלים ונמשיך לפעול ונשמור לעצמנו את חופש הפעולה, לפעול תמיד כנגד תוכנית הגרעין האיראנית ככל שידרש, עם הסכם, בלי הסכם, עם באמצע הסכם, שום דבר לא כובל את ידינו, ואנחנו לא רק אומרים את זה, אלא גם מקיימים את זה. אנחנו מצפים שבמפגש מועצת הנגידים של הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, שמתכנסת ממש היום ואתמול, אנחנו מצפים שמועצת הנגידים תציב תמרור אזהרה ברור בפני המשטר בטהרן, ותבהיר לו שאם הם ימשיכו במדיניות המטריסה בתחום הגרעין, הם ישלמו על זה מחיר כבד. גזרת ביטחון הפנים. אני חושב שאירועי שומר החומות, הפרעות שראינו, היו אירועי התעוררות להבנת האיום מבפנים. אבל השנה החולפת, אני יכול לבשר, הייתה שנת התעוררות ופעולה של ממשלת ישראל מול הפשיעה בחברה הערבית, מול לאומנות אלימה בחברה הערבית. זה אחרי עשור של הזנחה. אנחנו נכנסנו בכל הכוח לטיפול ולפעולה של משטרת ישראל, וכן, קיבלתי החלטה להכניס את שירות הביטחון הכללי של מדינת ישראל גם לגזרת הפנים, לעולמות של טרור, לעולמות שיכולים לפגוע בביטחון הלאומי של מדינת ישראל. המרוויחים הגדולים מכל המהלכים האלה, בראש ובראשונה החברה הערבית. החברה הערבית סובלת סבל היום ונורא. והיא אומרת לנו, בעברית פשוטה, עם כל התקציבים שאתם רוצים לתת בחינוך ובכלכלה ובתעסוקה, זה לא עוזר לנו אם יורים על ילדינו ברחוב, תיכנסו ותטפלו. אז השנה הממשלה נכנסה וטיפלה עם תוצאות יוצאות מן הכלל, הורדת שיעורי הרצח, הירי והפשיעה בחברה הערבית בעשרות אחוזים תוך שנה אחת. ונקודה אחרונה, אנחנו רגילים, מאז שאני זוכר את עצמי, לקטר על ההסברה הישראלית, ישראל לא מסבירה, ישראל לא מסבירה. משך הרבה שנים מערך ההסברה שועבד לצרכים אחרים, אז אנחנו הקמנו את מערך ההסברה הלאומי עם הרבה מאוד אנרגיה, מרץ, עבודה מצוינת ותיאום בין משרדי הממשלה השונים, ובכל האירועים האחרונים, קשים ככל שיהיו, היינו שם להתמודד, להביא מהר עובדות מפריחות, וטיפלנו בעשרות מקרים שלולי הטיפול ההסברתי המהיר, היינו משלמים עליהם מחירים כבדים. אני שוב רוצה להודות לכל חברי הוועדה, ליושב ראש הוועדה, ולומר לאזרחי ישראל, ישראל בידיים טובות, הביטחון של מדינת ישראל במגמת שיפור, יש הרבה עבודה. תודה רבה.